לשעבר הרמטכ"ל ושר הביטחון, גם אלוף מילואים עמוס ידלין לשעבר ראש אמ"ן, תודה רבה שהצטרפתם אלינו רבותיי. נראה עמוס ידלין ששני הצדדים בינתיים מצליחים לשמור על המתח הזה, זאת אומרת על אף הדרמה שמייצרת הטלוויזיה לא יותר מדי קורה כאן, יש כאן ירי, למרבה המזל, אולי למרבה השכל בצד הישראלי אין נפגעים, יש ירי לעבר עזה אבל הוא עדיין לא ירי במסגרת נגיד עופרת יצוקה של בעל הבית השתגע, וככה שזה יכול להמשיך עוד הרבה זמן. יש אסימטריה מוחלטת בין היעדים של שני הצדדים. מדינת ישראל שמה לה למטרה לעצור את ירי הרקטות, להחזיר את השקט, להחזיר את ההרתעה, ולא שמעתי את זה, אבל אני חושב גם לפגוע לא רק ברצון של החמאס, אלא גם ביכולת שלו להמשיך ולשגר, שזה מבצע הרבה יותר מסובך. כדי לעמוד ביעדים של המבצע הזה, צריך מודיעין טוב מאוד, וצריך לבצע מהלך מאוד משמעותי. החמאס, כל מה שהוא צריך, זה לשרוד, לשקר, ולקום בסוף האירוע ולהגיד, ירינו את הרקטה האחרונה, ניצחנו. ולכן יש פה פערים אדירים, כי זה לא משחק הכדורגל. כן. זה משחק הרבה יותר רציני, זה לא משחק. אז איך משיגים את היעד הזה מהצד הישראלי? זה אפשרי בכלל? א', זה אפשרי, רק צריך לקחת מספר החלטות לא פשוטות. למשל, הרעיון לעשות את זה הדרגתי הוא רעיון מאוד בעייתי. הזמן שעומד לרשותנו הוא לא ארוך, ומתישהו יקרו דברים פחות טובים ממה שתיארת עד עכשיו. כן. כי גם בצד שלנו יכולים להיפגע אנשים, כן. וגם בצד שלהם אנשים לא מעורבים במספר גבוה יכול לייצר אירוע דוגמת כפר קנה שיעצור את המערכה הזאת. ולכן מה שצריך זה בזמן הקרוב לא לעשות את זה הדרגתי, לעלות למדרגה המירבית מהאוויר. המירבית מהאוויר. ולהישאר בתחום הזה של האוויר? לא, תלוי בתוצאות. תראי, אנחנו לא מתחייבים מראש מה האסטרטגיה שלנו. אנחנו רואים מה קורה, מה מתרחש, ועוברים לצעד הבא. חייבים להכין את המהלך הקרקעי. בניגוד למלחמת לבנון השנייה שגיוס המילואים היה מאוחר, פה גויסו המילואים בזמן, ועכשיו ברגע שהם מוכנים צריך לבדוק מה נכון לעשות. גם המהלך הקרקעי הוא לא אפס או אחד. אני למשל חושב שלכבוש את עזה זה בעייתי מאוד. שמעתי את השר מופז בבוקר מדבר על זה יותר באפשרות סבירה. אני חושב שזה מהלך בעייתי מאוד. אני חושב שההתנתקות שלנו מעזה הייתה מהלך אסטרטגי נכון. אין שום היגיון אסטרטגי לחזור ולשלוט במיליון וחצי פלסטינים. עם זאת אפשר לעשות תמרונים על הקרקע שיפגעו, ובעיניי זה השורה התחתונה. הזרוע הצבאית של החמאס לא נפגעה מספיק, לא המפקדים מספיק, לא הלוחמים מספיק, לא יורי הרקטות ולא מייצרי הרקטות. בעצם תשימי לב, מי שנפגע בעיקר בזרוע הצבאית של החמאס, זה מפעולות שהחמאס כיוונה אלינו. כן. אם זה בחוף ניצנים, אם זה במנהרה. כן. ולכן צריך פה לעלות ולפגוע קשה בזרוע הצבאית של החמאס, כי הם אלה שהניעו את הסבב הזה. אני מניחה, חבר הכנסת מופז, של השורה התחתונה אתה מסכים, אבל אתה חושב דברים יותר מרחיקי לכת מזה. ראשית, אני חושב שצריך להגדיר מה המטרה של המבצע הזה. אי אפשר יהיה לסיים אותו כמו מבצע עמוד ענן או עופרת יצוקה. ישראל אומרת שהגדרה היא להפסיק את הירי לצורך. אני חושב שזה קודם כל זה שיקום ההרתעה הישראלית. ההרתעה הישראלית נשחקה באופן משמעותי מאוד. ושניים, זה לפגוע בחמאס בדגש על יכולות הרקטיות והטיליות שלו. אין עוד מדינה בעולם שמאוימת באופן הזה, ומשגרים לעברה יום יום מאות ועשרות טילים. אנחנו כל הזמן אומרים אגב שצריך לשקם את ההרתעה הישראלית. ברגע שאנחנו רואים ארגון כמו חמאס, ארגון גרילה, שמצליח לראות עד זיכרון יעקב, זה לא פוגע בהרתעה הישראלית באיזשהו? ודאי שזה פוגע, לכן מה ההבדל בין זיכרון יעקב לשדרות? ההבדל בטווח, לא נתרגש מזה בכלל. אף אחד לא אומר שיש הבדל בין שדרות לזיכרון יעקב, אומרים שזה מוסיף עד 5 מיליון אנשים. אני מציע שנרד מהפחדות שאנחנו עושים לעצמנו. כל הבוקר ראיתי, ואתמול בערב, התקפת טילים על ישראל. אין טילים בידי החמאס, זה הכל רקטות מאוד לא מדויקות שנופלות בדרך כלל בשדות ריקים, ואז כיפת ברזל לא יורה עליהם. כיפת ברזל היא הגיבור של המערכה הזאת. אנחנו נגיע לזה, אני רוצה לתת לשאול מופז. ולא ניתן לחמאס הישגים שאין לו.